עפו מהשער הראשון, ועכשיו אופיר מזרחי שם את השני ברשת של מכבי חיפה. סטרויביץ' לא מבין מה קורה לקבוצה שלו. קריית שמונה בעוד מהלך מצוין מפקיע, עבד עם הכדור הארוך, מזרחי ממשיך וזה מתגלגל סלימה. יש פה כדור גדול של עבד, תנועה מצוינת של אופיר מזרחי לקצר. אנחנו רואים עוד פעם את הבעיה של מכבי חיפה, זה דגני וצ'וצ'ליץ' וקז הגנה רע מאוד. הם משחקים נגד יריב איכותי בחלק הקדמי, הפועל הגיע לפה בלי חלוצים, נתניה החלק הקדמי לא תפקד בכלל ביום רביעי, ובאה פה קבוצה שמרגלת עם חוליה קדמית מאוד איכותית, למכבי חיפה אין תשובות לזה.